חג פורים כבר כאן, והנה לכם מתכון אחד לאוזני המן פרווה בשלושה סוגים שונים, מרקם נמוך יותר, מרקם קשה יותר, עוגייתי, ואוזן המן שוקולד שאתם חייבים, אבל חייבים להכין אותה עכשיו. בואו נתחיל להכין את המתכון המטורף הזה, בזה הרגע. למיקסר חזק מוסיפים קילו קמח לבן, כוס אחת חד פעמית של סוכר לבן ושקית אבקת אפייה. מוסיפים קמצוץ של מלח, מערבבים את החומרים היבשים, ומוסיפים 120 גרם מיץ תפוזים סחוט טבעי כ-18 כפות, 3/4 כפית מחית וניל איכותית, ושתי חפיסות מחמאה בטמפרטורות החדר. תוציאו שעתיים לפני השימוש המקרר. ביצה אחת ו3 חלמונים, שאותם אפשר להפריד עם היד או עם כלי כיפי ומתוק, כמו הכלי שיש לי. את חלבון הביצים תשמרו בצד, כיוון שאנחנו נצטרך אותו אחר כך להדבקת אוזן האמן. את 3 החלמונים מוסיפים למיקסר, משתמשים בבב גיטרה, ולהשים את כל החומרים בעוצמה אחד כ2 דקות, או קצת יותר עד לקבלת בצק אחיד כמו זה. את הבצק הזה אנחנו להשים עוד קצת עם הידיים, מייצרים כדור ומחלקים אותו ל2 חתיכות שוות. אם אתם משתמשים באינסטגרם או פייסבוק, עקבו אחריי, חפשו פודיק, כל המתכונים עולים גם לשם. חתיכה אחת של בצק נעטוף בניילון נצמד כדי שלא יתייבש ונניח בצד. את חתיכת הבצק השנייה נחזיר למיקסר ונוסיף 2 כפות קקאו. אתם יכולים להוסיף עוד כף אחת של מיץ תפוזים ותאבדו שוב את הבצק עד שיתקבל בצק די אחיד בצבע חום, שהבצק ישתה את הקקאו ממש. צרו עוד פעם כדור, תלושו עם הידיים ותעטפו בניילון נצמד, כי אנחנו נתחיל לעבוד עם הבצק השני. מקמחים מעט נייר אפייה ומניחים את חתיכת הבצק בין 2 ניירות אפייה. מועכים ומרדדים לעובי של כ4-5 מילימטר, לא יותר מדי עבה. אם הבצק מעט רטוב, תקמחו עוד קצת, ממש מעט, ותמרחו היטב. תקרצו עיגולים עם קורצן בקוטר 8 סנטימטר. את שאריות הבצק כמובן תשמרו ותחסו שלא יתייבשו. אם העיגולים קצת עבים, אפשר מעט לרדד עם המערוך, לעובי כזה. זה העובי המושלם מבחינתי. את עיגולי הבצק נמלא ב3 מילואים שונים, ממרח לוטוס, ממרח שוקולד פרווה וממרח תמרים. טובלים אצבע בחלבון ששמרנו מקודם, מורחים סביב העיגול היטב. פעולה הזאת תסייע לכם בהדבקת אוזן האמן. זה ממש יהיה לכם כמו דבק החלבון. תצקו לאמצע העיגול כ3/4 כפית מילוי ולא יותר מדי, ותסגרו בעדינות לצורת אוזן האמן. תהדקו היטב עם החלבון שמרחתם. תדליקו בינתיים תנור ל-170 מעלות מצב רגיל, לא טורבו. את כל אוזני האמן תכינו, תסדרו על תבנית עם נייר אפייה. בינתיים אני יכול לספר לכם שאתם יכולים לחפש פודיק ביוטיוב, להירשם לערוץ שלי כמנויים. איזה אוזן האמן יפה, נכון? אנחנו ממשיכים למלא את יתר העיגולים עם יתר המילואים, לוטוס וכו'. מסדרים על תבנית עם נייר אפייה ומכניסים לתנור שחומה מראש ל-170 מעלות לכ18 דקות, שלב אחד מתחת לשלב האמצעי. מוציאים ונותנים להצטנן. זה המרקם הרך והנימוך, אתם יכולים לראות בתחתית שהעוגיה, אוזן האמן מוכנה. תמשיכו עם אותה פעולה, והפעם תחממו תנור ל-180 מעלות. כיוון שהפעם אנחנו נרצה לקבל מרקם עוגייתי, קצת יותר קשה, יותר קרנצ'י קצת מה שנקרא. תכניסו לאותו מיקום מתחת לאמצע שלב אחד לכ-22-25 דקות, והכל מוכן. על אותן הפעולות תחזרו עם בצק הקקאו, עם הבצק החום. תחתכו אותו ל2 חתיכות. עוד פעם, בין 2 ניירות אפייה, תרדדו היטב, ויאללה לעבודה. זה לא כזה מסובך. תקרצו, קצת סבלנות, תעשו את זה ברוך ובאהבה, איזה יופי, זה העובי המושלם. אצבע, חלבון, מריחה, מילוי שוקולד פרווה כמובן, בטעם אגוז לוז. וכמו שאמרתי מקודם, אם אתם רוצים שאוזן האמן לא תיפתח, תעתקו אותה היטב, תכניסו את התבנית למקפיא לכשעה-שעתיים לפני האפייה, ואז המילוי בפנים יישאר עדיין רך, עדיין נוזלי.
תכניסו לתנור שחומם מראש ל-170 מעלות הפעם לכ-16 דקות, שלב אחד מתחת לאמצע. תוציאו לצינון, שימו לב, חלק מהצורות לא יצאו לי הכי יפות, כי אני לא הקפאתי, אין לי מקום במקפיא, יש לי מקרר קטן. תעשו את מה שאמרתי לכם. הנה, כל אוזני המן שלנו מוכנות. אתם יכולים לבזוק אבקת סוכר מלמעלה, ותכף, ממש תכף אנחנו ניגש למבחן הטעם, ואתם תראו בדיוק איך כל אוזן המן נראית כשאני פותח אותה ובוצע אותה. טוב, הגיע הזמן למבחן הטעם ומבחן המרקם. בואו נראה. זאת אוזן המן שהייתה ביותר מעלות ויותר זמן בתנור, מרקם יותר עוגייתי, יותר קשיח. עשיתי גם 3 סוגי מילואים שונים. אתם רואים יותר עוגייתית במרקם. מרקם יותר עוגייתי. וזה במילוי שוקולד, פרווה כמובן. ובואו נטעם את זה. קשיח ומעניין. הלאה. טוב, אני אבחר את האוזן המן הזאת שנאפתה בפחות מעלות בתנור, ב-170 מעלות. משהו כמו 17-18 דקות, והמרקם שלה יותר רך מהקודמת כמובן. אפשר לראות יותר נמוכה. זה הפנים שלה. ובואו נטעם את זה, הנה, אתם רואים את המרקם. זה עם תמרים, ממרח תמרים. יותר רך, אם מישהו אוהב, פחות עוגייתי כזה. מעניין. זה טוב, מרקם טוב. וכמובן, אוזן המן, שוקולד, במילוי שוקולד. הוספתי פה למעלה עוד קצת ממרח שוקולד, פרש. גם כן נאפתה קצת פחות זמן. 16 דקות משהו כזה, על 170 מעלות גם כן. וזה היה מרקם גם עוגייתי כזה, טעים. אפשר לראות את המרקם. בואו נטעם את זה. וואו. זה טעים. טעים, וואו. יותר טעים לי מהרגילה, את האמת. יותר טעים לי מהרגיל. אתם רואים? המרקם זה נימוך, אני יכול למוך את זה מהיד. זה המרקם. וואו, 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 טעים. זהו.